אז מה אנחנו הולכות להכין היום? סלט, סלמון, קינוע, רוקט, עם קצת נפתותי צנונית, ורוטב וויניגרד. הולך להיות טעים. אז בואו נתחיל להכין, ותוך כדי זה אני... נכין אולי קודם את הסלמון, נכניס אותו למרינדה, כשקצת יחכה עד שנכין את כל שאר הסלט. תתפלי אותנו, ואנחנו עוזרות לך כאן. אנחנו נכין בינתיים שתינו את ה... מרינדה לסלמון. אז בואי ניקח סויה, זה טריאקי, רגע. אוקיי. אוקיי, ועכשיו קצת טריאקי את יכולה להוסיף, ומיונז. כמה לשים מהטריאקי? תשפחי. כמות שווה של הסויה, זהו, מספיק. בואי נכניס שתי כפות של מיונז. שקשק אותו? שקשק אותו, כן. ולא להיבהל אם יש חתיכות. עכשיו אני שמה את הסלמון בצורה כזאת שאני נותנת לו טיפה שיתערבב עם כל הטעמים. משאירה את האור למעלה, וככה רצוי שעה, אבל זה באמת לא היסטרי. וזהו. אנחנו נותנים לו ננוח. הוא צריך להיות שעה במרינדה. לפעמים אצלי הוא גם נתקע קצת יותר, ולא לספר לאף אחד, לפעמים עובר לילה שלם. בסופו של דבר הוא מגיע לתנור, 20 דקות שהאור למעלה, לא יותר. על מה הטמפרטורה שאת שמה? 180 מעלות. 180 מעלות, 20 דקות. ל-20 דקות, כמובן שהתנור חם מראש. תראי איזה יופי. אוקיי? עכשיו אנחנו נותנים לו קצת להתקרר. בינתיים אנחנו מכינים את הרוטב, את הצלחות, את ה... תכף אנחנו נרכיב את כל הדברים. רותם, את יכולה להכין את הרוטב? אולי את אלופה. יאללה. הרוטב של הסלט, וינגרט קלאסי, אנחנו מתחילים מחרדל דיג'ון, חרדל גרגירים. כפית מספיק לכלי כזה של 600 מיליליטר. מלח פלפל ושתי שיני שום, משהו כזה, מערבבים את הכל, אחר כך משקשקים את זה, אז ערבוב שיהיה עדין. לקחתי חומץ בן יין לבן, בקבוק כזה מספיק לי לבערך שלושה ריפילים, ושמן זית, אז עשיתי איזשהו ערבוב ראשוני. לקחת את זה, שמן זית. עכשיו, זה צריך להיות בכמה שלבים, כדי שבאמת הרוטב יתערבב בצורה טובה, וזה לוקח כמה דקות לשקשק, אז צריך כושר שקשוק. עכשיו, כדי שזה באמת יתערבב, אני מוסיפה כל פעם קצת שמן זית, ומערבבת עוד פעם, מוסיפה עוד קצת, מערבבת. אמרנו חומץ בן יין, חרדל דיג'ון, שמן זית, שתי שיני שום. כן, וקצת מלח, קצת פלפל. עכשיו, המתכון המקורי כן היה עם שתי כפות סוכר, ומי שהפסקתי לאכול סוכר, פשוט הוצאתי את הסוכר, ולמרבה הפלא, אנשים המשיכו לבוא לאכול. אוקיי, אנחנו חותכות צוניות, אני תמיד שוטף את הצונית, ואני קצת מורידה, אני אוהבת להשאיר קצת את הקליפה. ולצבע. כן, אני פשוט חותכת לשתיים, ואני אוהבת לעשות אותם כאלה, איך שחמותי הייתה אומרת, חצאי גרושים, כאלה דקים. עוד אחד נעשה, ואחר כך נצלחת. מה שעוד עשיתי, את יכולה לראות פה קינוע. אני משתדלת להשתמש בקינוע אורגנית. הטעם שונה, ואני גם לא אהבתי קינוע, וברגע שהתחלתי להשתמש באורגנית, גיליתי שזה נהדר. אני גם עושה אותו עם הציר מרק. כן. מבשלת אותו 40 דקות, וזה מוכן. אנחנו ניקח פה את הצלחת. ואנחנו נתחיל אולי... להרכיב את המנה? להרכיב את המנה. תראה, דבר שאני רוקט שקוף, שטוף. רגע, לשטוף אותם, נכון? לא שטפנו עדיין. זה שטוף, שטוף מראש, ואנחנו פשוט לוקחים, תקחי חלק מהחבילה, ותקראי את זה עוד פעם ותפזרי. אחד הדברים שאני לא אוהבת, סבתא או לא, שמטריף את דעתי, זה שאני מבשלת. וגם אבי בעלי וגם הילדים באים ככה ו... ואוכלים באמצע? כן. כי את לא עושה את זה בכלל. טועמים. וזה... כל אלה שמנשנשים... תוך כדי כאילו. מבשלנים שלכם, אל תעשו את זה. זה הקינוע והיא כבר מבושלת.
40 דקות עם ציר מרק, וזהו, לא צריך להוסיף לה שום דבר. לא מלח, לא פלפל. את ממליכה ומפלפלת את הציר מרק, שזה נותן לך בסיס כבר מטובל? כן. שמנו רוקט, שמנו קינוע, עכשיו אני שמה כפפות כי אני פשוט לא אוהבת את הטעם של הסלומון, ואת הריח של הסלומון ביד. וואי, זה קצת חם. אפשר לקרר את זה, רצוי לקרר את זה. עכשיו בואו נעשה את זה, אם אנחנו עושים את זה כבר חם, אז בואי נשתמש פשוט בכף. איזה מעכים. ככה אני מפרקת, בלי האור. תשמעו אותם, אם היה אפשר, מתי יוכלו להעביר ריח בטלוויזיה? ריח וטעם. אני מפזרת קצת צנוניות, ועכשיו יש לי משהו חדש שגיליתי, איפה הנפתותי צנונית? יש דבר כזה שנקרא נפתותי צנונית, תתאמי את זה. נגיד, עלים, פירוקים, נכון? היא טעם של צנונית. ואז אני מפזרת קצת, וזה תמיד, תראי, זה לבלי. וואו. איזה עדין. כאילו קצת ככה. צבעוני. צבעוני. קסים. יפה. פשוט איזה מנה חגיגית. רוטב. תמיד אני מעבלת קצת עד לפני. שניתם? כן, ודאי, אפשר שלא. תראי איזה יפה זה נראה. כל כך צבעוני, כל כך מזמין. האמת שזה סוג של ארוחה בפני עצמה. בואו.